רוחלה. שלום חמודה. רוחלה. היי. אחלה ציף. Speak English? שרה, תסגרי את הדלת. רגע, בנות. אני גר פה ממול והמפתח נתקע לי בדלת. אני צריך שתעזרו לי רגע. אסור לנו לדבר איתך. אז לא נדבר. אני אעבור מהמרפסת שלכם לדירה שלי, וזהו, זה ייקח שנייה. אתה לא נורמלי, תלך מפה. יאללה, בואי לחפוף. חשבתי שזאת מצווה אצלכם לעזור אחד לשני, לא? נו, את באה? כן.